טופ 10 פרסונות. מספר 10, תמי מאנדרטייל. יש לה 2 סטים של אוזניים. הולי שיט. מספר 9, שרק. אני אוהב את שרק, הוא ירוק. מספר 8, ארנב הפסחה. אני לא תומך בנצרות, אבל ארנב הפסחה. מספר 7, ריינבו דש מ-My Little Pony. אוי לא. מספר 6, כל מסקוט של חברת ספורט אי פעם. אתם לא יכולים להגיד לי שזה לא פרסונה של מישהו. מספר 5, האריה של ויטמינצ'יק. ויטמינצ'יק 2, הפוך אריה. מספר 4, הבחורצ'יק בתמונת פרופיל שלי. אין לו פרווה, אבל הוא חמוד. מספר 3, אנוביס, האוריג'ינל פרסונה ממצרים. אני צריך לתת לו נקודות. מספר 2, נמר הכסף. הוא חזק, מהיר, נמר וגם חזק. מספר 1, נשקן הבנים, בוי קיסר. אתה אוהב לנשק בנים, הלא כך. אז כן חברים, זאת הייתה המצגת שלי. תודה שצפיתם. מקווה שאהבתם.